זה מת. יש לנו אחד שמת הרגע. אוקיי, אוקיי, הנה הוא הלך. יופי. יופי, אז יש לנו את ה... יאללה. משחקים את התופסת. זה יוסי, זה יצחק, זה יצחק. זה ארום הארונות. יצחק, יצחק! תרגו אותי יצחק, הוא חייב לי כסף או מניאק. הוא פשוט דרס לו, מוריד לו עשר. כן, איפה הכסף יצחק? איפה? איפה הכסף? איפה הכסף? איפה הכסף? בגלל הבצורת? איפה הכסף? איפה הכסף? זה בגלל הבצורת, זה בגלל הקורונה, יא חרא. אתה לא מדבר איתי, הייתי נותן לך הערכה, אבל תדבר. מה, אני בא, אני שואל איפה הכסף? סטורק עליי, תן לו סקאם. תקשיב. אני לא חולה מזה. מדהים. וואלה, אל תקחו אותו לטארגט, אל תקחו אותו לדפנס טארגט, זה איפה שהוא רוצה. למה הוא אף? רגע. כי זה איפה שהוא רוצה להיות, רגע, הופה, אוקיי. אנחנו רוצים לקחת אותו לחדר. כן. רוצים לקחת אותו לחדר הצדי. רגע, כאילו... כמעט, רגע, אני אשם, אני פותח את הדלת. אצלי, שלי, הופה. לא, שיט. רגע, כן! או, יש! גול! לא! תשאיר אותו, רגע. אוקיי, הוא חי. אני לא אחראי למוות הזה, אוקיי, יופי. כמעט לא הפתחנו אותו. עכשיו על זה, יואו. וואי. עושים אליו גנגבנג, מה זה? יאללה, הוא מגיע לו, חייב לי כסף אחר, דיברנו על זה. איפה הכסף, יא יצחק? אנחנו עושים איתו וסיר, אותו איזה מדהים. זה מה שכל גניר צריך לדעת. תאמין זה אם עושים פה לך את המחשב. מה? אם עושים פה לך את המחשב, אז אם אפשר... לא, עוד שלב, עושים גם תקף, אבל אני אתפרק ללכת. בוא נתן עם זה. אוקיי. אז תצטרכו לחכות רק 10 דקות כי זה, אני רק צריכה להביא לי יאללה לעשות משימה שבועית וזהו. לא, מי מרביץ? לא! צריך להמשיך. צריך להמשיך. יאללה, צריך.